שלום, אנחנו ממשיכים בלימוד בספר התניא בפרק ב', אחרי שדיברנו על כך שבעל התניא עושה לנו מסע אל תוך הנפש ומציג את הסתירות הקיומיות שכל אחד ואחד מאיתנו נתון בהם, שזה בתוך כל אחד ואחד יש ממש הפכים, והאדם צריך להיאבק על משמעות חייו על ידי עבודת המיקוד, צריך להתמקד, אני צריך לבחור האם אני מזדהה עם השכל הטבעי שלי או אני מזדהה עם השכל האלוקי שבתוכי. בתוך כל אחד ואחד מאיתנו יש חלק אלוק ממעל ממש, נקודת אלוקות טהורה לנצח. הבחינה הזאת מסביר בעל התניא שבעצם בא לידי ביטוי בפסוק ויפח באפיו נשמת חיים. לגבי בריאת האדם נאמר, בשונה מכל הבריאה כולה, לגבי כל הבריאה נאמר מאמרות, ויאמר אלוקים יהי אור, ויאמר אלוקים יהי רקיע. זאת אומרת, כל נברא ונברא, בכל הבריאה כולה, נברא על ידי הדיבור של הקדוש ברוך הוא. רק לגבי נשמת האדם משתמשת התורה בלשון נפיחה, ויפח באפיו נשמת חיים. כלומר, המשמעות היא לא סתמית. בתורת ישראל הדברים הם מאוד מאוד מדויקים. והתורה מדברת בשפה שבן אדם יוכל להבין אותה, על דרך שחז"ל אומרים, דיברה תורה כלשון בן אדם. לסבר את האוזן האנושית. כלומר, אנחנו לא יכולים להבין בשפת קודים. אנחנו צריכים להבין במשלים שמובנים לנו מתוך נסיבות חיינו, מתוך העניינים שאנחנו חווים על בשרנו וראיית עינינו, הפשוטה, הטבעית. כלומר, התורה פונה לבן אדם שיש לו עיניים, ראייה טבעית, עיניים טבעיות. כלומר, כל התורה היא בעצם משל, משל אחד גדול. זה נקרא משל הקדמוני בשם חז"ל. חז"ל אומרים לנו שהקדוש ברוך הוא נקרא קדמון, קדמון לכל הקדומים. זאת אומרת שכל התורה שלנו היא בעצם תקשורת של הקדוש ברוך הוא איתנו, עם אדם שהוא בעל תחושת זולת להשם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא מושיט אלינו יד. ישנו פער אינסופי בין הבורא לבין הנברא. והפער האינסופי הזה, הנברא לא יכול לגשר עליו. כלומר, כמה שבן אדם יבין ויבין וישתכלל ויבין ויהיה פנימי, זה לא יעזור לו. כי תמיד המחשבה שלו תישאר סופית, מוגבלת. הוא רק נברא. הוא לעולם לא יבין את האינסוף. כלומר, אי אפשר שהאדם יתעלה להבין את הקדוש ברוך הוא. אפשר אבל כן, שהקדוש ברוך הוא, רק הוא בכבודו ובעצמו, יכול להושיט יד אלינו. הוא בעצם מצווה אותנו. זה, הציווי של הקדוש ברוך הוא, מבחינת האדם, זה דבר שהוא למעלה מטעם ודעת. בשכל לא נוכל להבין, וגם לא צריכים לשאוף להבין לחלוטין. מפני שפה מדובר בעצם בתנועה של קבלת עול. זאת אומרת, אם אני לא לוקח על עצמי קבלת עול, אני לא אצא מתפיסת העולם האנושית שלי. זאת אומרת, כל עניין היהדות בעצם זה מסירות נפש. אני מוסר את נפשי, מוסר את דעתי, מוסר את רצוני. זאת אומרת שבעצם התורה כולה היא משל לקדמונו של עולם. דיברה התורה כלשון בני אדם לסבר את האוזן. מה המשמעות של הדברים? המשמעות של הדברים היא שלמעשה המשלים של התורה הם כל כך מדויקים, עד כדי כך מדויקים, שאין דבר שהוא סתמי. ואם זה ריק, נדמה לי שאין פה איזה משמעות או משהו, אם זה ריק, זה רק אצלי ריק. כלומר, רק אני לא קולט. אבל יש פה תוכן פנימי, יש פה הסבר פנימי לדברים. אין דברים שהם ריקים. אם ריקו, מכם. כך אומר הרב המגיד. הפסוק אומר, אם ריקו מכם. והרב המגיד, רבו שבעל התניא, אומר, אם ריקו, מקף מכם. מה זאת אומרת? אם יש לי תחושה שזה ריק, שאין משמעות לאיזשהו עניין בתורה, זה הבעיה היא אצלי, מכם. יש משמעות לכל דבר, כל קוצו של יוד, כל עניין בתורה, הוא בעצם משל לקדמונו של עולם. אז התורה מדברת בלשון שאנשים יוכלו להבין, וכשהיא מתארת את הבריאה, את תהליך הבריאה, אז כל הנבראים נבראו בתורה בלשון דיבור, ויאמר אלוקים, בעשרה מאמרות נברא העולם. דיבור, מאמר. רק לגבי נשמת האדם, כשנאמר ויפח באפיו נשמת חיים, שמדובר בעצם בלשון נפיחה, המשמעות היא מאוד מאוד פנימית, ולכן יש להתבונן בעצם בהבדלים שבין דיבור לבין נפיחה אצל הבן אדם, אצלנו.
כשאני מדבר, כשבן אדם מדבר, אז בעצם מה מתרחש בתהליך הדיבור? אני מוציא את הבל הלב שלי, הבל הריאות שלי, שהוא שורש כל הדיבור. בעצם יוצא הבל הריאות ומכה במוצאות הפה. במוצאות הפה יש בהם אותיות לשוניות, אותיות חיקיות, שפתיות, שיניות וכולי. זאת אומרת, שורש כל הדיבור זה היי, היי, הבל, הבל הריאות שלי, הבל הלב שלי. זאת אומרת, זה נקרא אתה כלילה דלת במששה. כך קוראים לזה גדולי ישראל במשך הדורות. זה עוד כלילה שאין בה מישוש. זאת אומרת, שורש הדיבור זה רק הבל הריאות שלי. וההבל הזה הוא פשוט, אין בו שום תנועות, אין בו שום יצורים. זה אוויר. האוויר הזה, ההבל הזה, כשהוא פוגע במוצאות הפה, הוא מתחלק לחמש גבורות. גבורות זה צמצומים. זאת אומרת, הוא מתחלק לאותיות לשוניות, לאותיות צפתיות וכו' וכו'. חמש גבורות, חמש צמצומים, ורק אז נוצרות האותיות. אבל לפני כן, שורש כל האותיות, שורש כל הדיבור אצל האדם, זה הבל הלב שלו. אבל מה? מדובר בהבל, הבל הלב, הבל הריאות, הבל חיצוני. מה פירוש חיצוני? כשאדם מדבר, יכול לדבר בלי סוף, ממש לאין קץ. אני יכול לדבר ולדבר ולדבר ולא מתעייף. עד בלי די, עד 70 שנה, עד שיבלו שפתיי. זאת אומרת, אבל במהות, מאחר ואני מוציא את ההבל החיצוני של הדיבור שלי, של הריאות שלי, לכן הדיבור לא כך מעייף אותי. לעומת זאת, כשאני נופח בבלון, או בחצוצרה, או בשופר, אני מתאדם, אני מתעייף, אני... קשה לי. וזה למה? מאחר וההבל שיוצא בנפיחה של בן אדם, הוא הרבה יותר פנימי מההבל של הדיבור. כשאדם נופח, הוא נופח מפנימיותו. את תוכיותו הוא נופח. מנדל נפח, מתוכה נפח, מביא בלטניה בשם הזוהר. מי שנופח, מתוכו הוא נופח. וכשהתורה אומרת לנו, ויפח באפיו נשמת חיים, הכוונה היא שרק נשמת האדם קיבלה שורשה בעצם מהנפיחה האלוקית. זאת אומרת, מבשרי חזה אלוקה. הקדוש ברוך הוא דיבר, זה לא הכוונה שיש לו שיניים ופה ויש לו שפתיים. אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. הוא למעלה מכל הגדרה. אצל הקדוש ברוך הוא, כשאומרים דיבור, זה בעצם משל לעניין התקשורת. כשבן אדם מדבר, אז הוא מגלה לשומעים את מה שקודם לכן היה צפון במחשבה שלו. זאת אומרת שכל עניין הדיבור זה בעצם תקשורת. זה לבוש אמצעי של נפשו, אמצעי לשון ממוצע. כשאני מדבר, אני מגלה לאחרים מי אני. בין אם אני מתכוון, בין אם אני לא מתכוון. מה זאת אומרת? כשבן אדם מדבר, אז הוא בעצם כאילו מרים שלט. סגנון הדיבור, צורת הדיבור, האינטונציה של הדיבור, המוזיקה של הדיבור, השימוש במילים, יציקת תכנים לתוך מילים, בחירת המילים וכו' וכו'. כלומר, מי שחד עין, מי שחד אוזן, יכול לשמוע בדיבורו של בן אדם המון עניינים, ממש ללמוד עליו. כלומר, נפשו של האדם שהיא סמויה, אנחנו לא רואים את הנפש, היא מתגלה אל הזולת על ידי הדיבור. כלומר, בסיכומו של עניין, הדיבור הוא עניינו תקשורת. יציאה מאלם אל הגילוי, ממני פנימה אל הזולת. אז כך גם כלפי שמיים. כל הבריאה כולה, כל מה שאנחנו רואים, שמיים וכל צבעם, והארץ וכל מלואה, כל הפרטים, כל הפרטי פרטים, אין סוף פרטים שבמציאות, הכל נובע מחיצוניות הרצון העליון. זה לא תכלית הבריאה, זה רק חיצוניות רצון העליון. זאת אומרת, זה רק שטח פעולה, זה מבנה עזר, זה החומר גלם שבו צריך לעשות עניין תכלית הבריאה. תכלית הבריאה זה האדם. אדם לשון אדמה לעליון. כלומר, האדם בעצם הוא שליח של השם. הוא צריך להשלים את הבריאה. הוא צריך לחשוף את האלוקות בתוך עולם לשון העלם. וזו עבודה שהיא עבודה שלו ממש. ומבחינת התחושה האגוצנטרית שלו, מבחינת האני, האנוכי שלו, זה ממש עבודה של הוצאת יש מאין. ממש יש מאין. כלומר, אני צריך בעצם לבטל את האני שלי, ולהפוך אותו לאותיות עין, ורק אז יוצא מזה יש חדש. כלומר, אני שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית. כל נסיבות חיי הן בעצם עובדות וגזרות שאין להתווכח איתן. כל מה שאני יכול לעשות זה רק איך להתייחס נכון אל הדברים, לשנות את הגישה שלי, מגישה של פניות לגישה של שליחות. מי
גישה של יניקה של הצד האנוכי שלי, נפש הבאמית, לגישה של קדושה, אני מקודש לעניין, אני שליח. אני בעצם משלים את מעשה בראשית. כל מה שאני פוגש בחיים זה בעצם חומר גלם, שאני צריך לחשוף את הפנימיות שלו, לחשוף שהכל אלוקות, יש אלוקים. יהודי, כשהולך בעולם הזה, הופך להיות עדות לאמת שלו. ממש עדות לאמת שלו. אז יוצא איפה? שכל הבריאה כולה היא חיצוניות של הקדוש ברוך הוא, זה רק שטח הפעולה, זה רק החומר גלם. לשון דיבור, דיבור זה חיצוניות הבל פי מתברך. ואילו רק לגבי אדם שהוא תכלית הבריאה, שהתפקיד שלו זה לשמש שותף לקדוש ברוך הוא מעשה בראשית, לגלות את האלוקות שבכל דבר, האדם שורשו, מקורו, מהנפיחה האלוקית, והיפח באפה נשמת חיים, מפניות הבל פי מתברך. זאת אומרת ש... מי שנופח מתוכו נופח, את עצמו נופח. כלומר, הקדוש ברוך הוא נפח בכל בן אדם, בכל אחד מאחד מאיתנו. הוא נפח חלק ממנו, חלק אלוקה ממעל. השאיר בתוכי עניין אלוקי. זאת אומרת שבעצם הנפש השנית היא בעצם, על פי המשלים של התורה שמדויקים בתכלית, היא בעצם אלוקות ממש, שנמצאת בתוך כל אחד ואחד בשווה. כי מול האין סוף אין גדולים ואין קטנים. זאת נקודה עצמית. בנקודה הזאת אין חכמים, אין טיפשים, זה בכלל לא מהותי. זה דברים חיצוניים. במהות, כל יהודי הוא בבת עינו של הקדוש ברוך הוא. כי זה חלק אלוקה ממעל ממש. זה גם שורש אהבת ישראל, מפני שלהתייחס אל השני דרך אינטרסים, זה לא חברות. זה לא אהבה. צריך לאהוב את השני כמו שאני אוהב את עצמי. איך אני אוהב את עצמי? אהבה מחסה לפשעים. אני הכי טוב יודע את הפשלות שלי. ובכל אופן, אני אוהב אותי, אז אני סולח לי, כי אהבה מחסה לפשעים. ככה אני צריך להתייחס לזולת. ואהבת לרחק כמוך. אל תחפש אותו. אל תתפעל מהחולשות שלו. אל תהיה פראייר, תראה אותם. אבל אל תעשה מזה רעש. כלומר, שורש אהבת ישראל נעוצה במה שאנחנו מדברים כרגע. שבכל יהודי בשווה, בלי שום יוצא מן הכלל, מהגדול שבגדולים, עד הקטן שבקטנים, יש בו חלק אלוקה ממעל. ממש. וזה תמצית אהבת ישראל. כשאתה מסתכל על יהודי, אתה בעצם לא רואה יהודי, אתה רואה אלוקות, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא, את הבן של הקדוש ברוך הוא. ולכן נאמר, עוד שני משלים אצל בעל התניא, לגבי עניין נפש, הנפש האלוקית שלנו, הנפש שמתגלה מאוחר יותר, הנפש השנית. אצל כל אחד מאיתנו. נאמר דבר ראשון, משל נוסף, ישראל עלו במחשבה. מה זה ישראל עלו במחשבה? שהמחשבה האלוקית, היא קודמת לדיבור האלוקי, כמו אצל האדם, מבשרי יחזה אלוקה. זה כמו שהדיבור שלי בעצם קודם לכן יצא, היה שרוי במחשבה שלי. האותיות של המחשבה דקות יותר, מכילות תכנים יותר, יש שם תחושות יותר, פרטי פרטים יותר, דקויות יותר. וכשאני מדבר זה כבר מצטמצם. למשל, כשאני חושב שאני אוהב, עדיין זה מלא תחושת אהבה, התפעמות. אבל כשאני אומר אני אוהב, קלקלתי הכל. אני אוהב, ככה אני מרגיש. זה קלקל, לך תעביר רגש, אין לו מילים. כלומר, אותיות המחשבה הן דקות יותר, ובמחשבה גופה יש דרגות. יש מחשבה שאני רק במצב עיוני, זאת אומרת, רק כביכול מחובר עם עצם העניין. תחושה ללא מילים של אהבה. יש מחשבה נמוכה יותר שאני חושב במחשבה, עדיין לא מדבר, אבל במחשבה אני כבר במצב של דיבור שבמחשבה. אני חושב איך אני אדבר. אני עדיין לא מדבר, אבל אני מתכנן איך לדבר. זאת אומרת, דיבור שבמחשבה. ויש מחשבה כפי שזה מעשה שבמחשבה. אני עוד לא עושה. אבל במחשבה גופה, אני מתבונן, חושב, אודות המעשים. אני ממש הייתי אומר, הייתי עושה, הייתי עובר, כל אחד עובר את זה, ממש רואים את זה בחוש. זאת אומרת, המחשבה שלנו יש בדרגות. והדרגה העליונה ביותר שבמחשבה, זה השורש של עם ישראל. ישראל עלו במחשבה. וגם כן עוד משל אחד שבו נעסוק, בעזרת השם, בבלוג הבא. בינתיים, שיהיה שולם על כל עם ישראל, מתחיל מכל אחד ואחד מאיתנו, שולם עם עצמי. ברוכים תהיו.